כן, מי שאינה בראשו יתה יזהה ויעיין מעשה מי שרוצה לקנותו לו לחבר לו יעץ או לפקיד על ביתו ממה שיזהה ויעיין במאכלו במשתב כי המאכל ומי שיוכל להזיק לגופו בלבד. וזה הרמב״ם היפה הזה. הוא אומר שאנשים תמיד הולכים הפוך מהאמת. הכי חשוב זה המוח. אחריו העושר. לא, אחריו זה הבריאות. ואחריו זה הכסף. זאת אומרת, אנשים תמיד הולכים הפוך. קודם כל הכסף. אחרי זה הבריאות, בסוף על הנפש. זה רמב״ם ממורה נבוכים. מה האחרון? מה הראשון? הוא אומר, הראשון זה על הנפש שלך, תחשוב. ואחר כך תחשוב על הבריאות, הגוף. ובסוף תחשוב על הממון. אבל אומר, בעולם זה הפוך. הכי חשוב זה הממון. אחר כך קצת הגוף גם, זה חשוב. אבל בסוף נפש. זה אומר, כי שאינה בראשו, יותר יזהה וימי עשמי שרוצה לקנות לו חבר או יועץ. תמשיך. והחברים המפקידים יוכנו להשחית נפשו, מודו וכל כאב עודו. ודוד המלך עליו שלום אומר, הולך בדרך תמים, הוא ישרתני, לא יושב בקרב ביתי, עושה רמיה. גן טוב לאדם. גן טוב לאדם, אלא שיבקש לו חברים תמימים, שיעירו עינם משהו עיוור בו, ויוכיחו הוא באהבתם. וניסו מצילים אותו מכל רע, כי מה שאין האדם יוכל לראות, לפי שאינו רואה חובה לעצמו, הם יראו ויבינו ויחזירו, ונשמע על זה נאמר תשובה ברוב יועץ. יעד חדש, אנחנו עומדים לגמור את זה כבר, כמה דפים יש. עכשיו נקבל רוח הקודש. סיפור יפה. פעם אחד בא לאיזה רבי שעשה 40 יום, ישב ולמד, ולא דיבר דברים בטלים. קרא בספרי הארי, שאם האדם עושה בו, זכה לרוח הקודש. גילוי אליהו. אז ראה את הרבי שלו, והרבי היה נתן משהו לסוס. אז הוא אמר לו, וידע בשביל, הוא אומר, אתה רואה, הסוס הזה גם כן. הוא לא דיבר, ולא היה צם רוב הזמן, אבל לא בא אליו אליהו. זה היה שמחה בונה מפשיסחה. טוב, אנחנו יודעים דבר אחד, התורה אמת, שהקדוש ברוך הוא נמצא, הוא אמת, תורתו אמת. ולא מבינים יותר מזה, שצבע אותם, בעזרת השם, פלל אליו, ישמע אותנו, יציל אותנו.